מדבר יוסף. שלום, רגע, עכשיו אני רציתי להזמין לבן שלי דולפין. לצלול שם עם הדולפין, אפשר? זה אפשרי, נכון? לצלול במתחם הדולפינים? אוקיי, כן. טוב, בן כמה הילד? הילד שלי, ברוך השם, הוא בן 10. אוקיי, אז יש לנו תפילה שזה ביחד עם מדריך פרטי, יד ביד, יורדים במצב 6 מצויים במתחם הדולפינים, עם כל הציוד שזה חליפה, מכל אוויר וצד וסנפירים, שיש בו 8 דולפינים שאנחנו ביניהם, רואים אותם, שומעים אותם, לא נוגעים בהם, ולבעלות של 320 שקלים לאדם. וואו, מה זה? כמה אמרת? 320. 20? 320 לבן אדם, יעני לילד שלי 320 שקל. מה זה יותר יקר מאוטו, מה זה? טוב, אני אברר עם אשתי שלא תרצח אותי זאתי. רגע, ואני יכול גם לצלול איתו ביחד? וזה גם רק 320. למה? אני רק משגיח עליו, אני לא נוגע בדולפינים. לא נוגעים אותם, נכון. אסור לגעת בהם, הוא לא יכול לעלות על הגב שלו וככה, דיו. טוב, בסדר. אוקיי. יאללה, יום טוב לך נשמה. ביי, זה חופרת, יהיה מצב כזה. היא שמעת מרוקאי והיא רק חופרת.